מה קורה שרמוטות? איך אמרתי שרמוטות? כי אין לי בעיה. אין לי בעיה, אני דופקת מילים גסות, אין לי בעיה. אני יכולה להגיד זונה וכוסוכתו, כי הפה שלי ברשותי והתחת שלכם ציבורי. כי אני לא שמה עליכם דגדן דגדן. דגדגן. סתם, נזכרתי במילה, אין לי בעיה. אני חושבת על מילה גסה, זורקת אותה לאוויר, ככה פיו פיו, ככה יורה. עם אקדח, בלי אקדח, מעניין לי את הזין, כמו שאומרים. כמו שאני אומרת, מלא. מלא אני אומרת את זה, כי אין לי בעיה עם זה, עם לנבל את הפה. למה לכם יש שרמוטות? גם פעם אחת שהייתי קטנה, אז הייתה יום הולדת לאביטל, האחים הגדולים ארגנו לה, היה לה אחים גדולים לזונה. לא, זונה בקטע טוב, זונה בקטע של מחמאה, זונה בקטע של איך יפה לך הפוני, הזונה, זונה בקטע של איך התגעגעתי, הזונה בת זונה פאקינג. פאקינג מוסיפים כשממש ממש מפרגנים או אוהבים, זה פאקינג מוסיף להכל, כמו לימון. אז הייתה לה יום הולדת לזונה, חשבתם ששכחתי, פאקינג זכרתי, והאחים הגדולים שלה ארגנו כל מיני משחקים ותחרויות, ואז הכניסו כל ילד לבד לחדר לכמה דקות, ושאלו אותי כמה כללות אני מכירה. אז עמדתי מולם נבוכה ואמרתי, לא יודעת, כאילו, אהבל, האחבל, שהיה מזכר שם, טמבל, בן זונה מזדיין בתחת. אחרי כמה דקות הודיעו מי זכתה. ילדה אחת שבכתה כי היא לא הכירה אף כללה. בת של 1000 זונות, קוסם עמק ארס, ואני בכלל הייתי בצופים הדתיים שלא מקללים, אז שתוק בוק בן תורה חוס על האמא שלך ועם ישראל, ארץ ישראל, תורת ישראל, ישראל, וזה כולל יהודה, שומרון ועזה, וזה כולל יהודה, שומרון ועזה. נורא אהבתי את השיר הזה, זה כולל יהודה, שומרון ועזה, זה מתאים לידת פסטיגל, וזה כולל יהודה, האמת לא הבנתי מה הוא אומר, אבל סופר אהבתי את הגרוב, זה כולל יהודה, שומרון. האמת שלא ידעתי מה זה גרוב, זה לא היה נראה לי חשוב, אבל האמת שהנשמה שלי צעקה פה אחד, את גלובל גרל, יא מפגרת, תפסיקי לשמוע רק כברת, תתחילי להקליט שירים של גויים בלועזית. הבעיה היא שלא ידעתי אנגלית. I did 4 יחידות with every idiot from high school, but you know it's not my fault. It's all because of Bluma, my English fucking teacher. Yes, I blame Bluma. And I think you also should, and I think you would. If you would know her, you would blame Bluma. Hey, Bluma, it's me now, talking to you in English, yeah. You teach me 3 years, you know? 3 fucking years you teach me. Say it with me. 3 fucking years, say it with me. 3 fucking years. Yeah. 3 fucking say it like you mad. 3 fucking years. עוד פעם. 3 fucking years. You teach me 2 sentences. The cat is on the table. The cat is under the table. 3 fucking years. Who gives a fuck about the cat, בלומה? אין בכלל חתולים על שולחנות בברלין, בלומה? אין בכלל הרבה סיטואציות בחיים שזה מתאים. 3 fucking years. זה fucking 3 שנים. הרבה דברים קורים לאנשים ב-3 fucking years. הרבה דברים קורים לאנשים ב-3 fucking years. אנשים נולדים, אנשים מתים, אנשים נהיים חולים, אנשים עברים, אנשים בדיעבד מבינים ש-3 fucking years פשוט חלפו להם פתאום מהחיים. כן, שהלב קפה, והנפש, והראש, וההחלטה הפנימית הזאת כל לילה ללחוש, זה יעבור, זה יעבור, זה יעבור, ואז לשכוח, ואז לזכור, ואז לשחרר, ואז להשתחרר, ואז לא להבין מה זה פאקינג אומר, כי אם עכשיו השתחררתי, אז מה כל זה היה? אבל איזה חבר'ה. איזה חבר'ה, זה אחד, זה אגדה, זה אתה ישן איתם, אוכל איתם, משתין עליהם. זה מי שלא היה שם לא יבין, זה חבר'ה וזה צחוקים, וזה צחוקים למות, וזה חבר'ה למות, וזה למות בכלל באופן כללי. וזה כל החיים יישאר איתי, אז אולי ניתן לו קלונקס. איזה כדור הרגעה שיעברו לו 3 שנים בשלום, שיתרום, שייתן, כדי שבקורות חיים שלא יהיה קטם. שלא יהיה קטם בקורות חיים. אנשים מתייחסים, והנה הוא רוצה מגיסט, אז מה אם הוא כזה רזה? הוא חזק מבפנים ומבין עניינים, אז תיתנו לו מגיסט. הוא לא יזכור, זה יעבור, זה יעבור, זה יעבור. הנה, עבר חודש וחודשיים ויום ויומיים ושנה ושנתיים, והנה זה עבר, זה נגמר. זה אפילו עבר לי מהר.
זה אפילו הרגיש לי כמו חודשיים. עכשיו רק תתרכז ותנסה להיזכר איפה השארת את הניצוץ שבעיניים. דגדגן. אין לי בעיה. אני חושבת על מילה גסה, זורקת לאוויר, פיו, ככה. יורה. תודה רבה.